מסרו לי כמה מקומות, ואני לא יודעת עכשיו באמת אם היא מתחבאה, כי היא עכשיו חום ולא השעה שהיא יוצאת בה. אבל בכל זאת נקווה שנצליח. כמה זמן נכנסת? כמעט חודש וחצי. הבת שלה עכשיו אצלי בבית באומנה, ואני מקווה לחבר ביניהם בקרוב. זה אני כמו במלחמה כל הזמן. או שאני רצה, או שאני מאבדת פצועים והרוגים בשטח, כמו שאומרים. זה מכפר כסרא, שלקחתי אותו לפני כמעט שעה, הוא היה בחרדה, כולו רועד. בסטרס לא אמיתי, אבל כנראה התחיל להבין שהוא במקום טוב עכשיו. יש לי עכשיו 15 כלבים בבית, אם אני לא טועה, אולי לא שכחתי לספור כמה. כן, אומרים לי, מה, את משוגעת, מטומטמת, למה את עושה את זה, מה יש לך ולכל זה. את אישה דרוזית, את צריכה להיות בבית, לבשל, להיות הכי מחנכת של הילדים, לעשות מעצמך אישה טובה. היא יכולה להיות בכל מקום, אני בטוחה, בכל מקום בו אני יכולה לדמיין שהיא מתחבאת פה ונמצאת איכשהו. לא מתקרבים אליי, לא רוצים להתעסק איתי, לא רוצים שאני אהיה חלק מהם. מנסים להפיל אותי ולתסכל אותי ולעשות ממני משהו רע, אבל לא נותנת להם. ומתחזקת מזה וממשיכה הלאה. אין מה לעשות. פה אין, זה קצת עמוק בפנים, דווקא אחלה מקום שהיא תתחבא בו. אני עושה משהו אחר. אני אומרת להם, תראו בזה משהו בסור, משהו טוב. אני מצילה חיים כל הזמן, וזה הדבר הנכון לעשות. כשעובר לי יום שאני לא מצילה בעל כלב או בעל חיים אחר, אז אני לא מחשבת אותו שזה יום שעבר מחיי. סתם, אני אומרת, עוד יום מתבזבז. בעלך יודע שיש לו 15 כלבים בבית? לא, לא חושבת. אני משתדלת להביא כלבים דומים, כמו שאומרים. את הבינצ'רים הכי טובים לעניין, כי כולם דומים ואני ככה זורקת בינצ'רים בכל מקום וזהו, לא מעניין. גדלתי בבית ששחטו בעלי חיים לאכול. פעם היה לי איזה תרנגולת שהיה לה אפרוחים וכל זה, כולם מתו ונשאר אחד. אז אני לקחתי לעצמי, גדלתי אותו, אימצתי אותו, כמו שאומרים. ואת מדמיינת לעצמך איך שאת הולכת ואיזה אפרוח כזה כל הזמן רודף אחריי כמו כלב או חתול. ביום אחד אבא שלי ניצל את המצב שאני לא בבית ושחט לי את האפרוח הזה ושם במקביא. אז אני קיללתי כמה קללות של ילדה קטנה עצבנית, אבל כמעט קיבלתי מכות על זה. אבל זהו, לקחתי את האפרוח וכן, ועשיתי לו קבורה מכובדת, כמו שאומרים, ולא נתתי לו שלהיות ארוחת הצהריים של אבא שלי ויהנה מזה.
רוב האנשים חושבים שאני משוגעת. זה יכול להיות שזה נכון, אני משוגעת על בעלי חיים, אבל בקטע טוב. כי פשוט אי אפשר להיות אנשים לכל הסבל שהם עוברים, כאילו לראות חתול דרוס ולהמשיך, כלב פשוט נטוש שלא יודע מה לעשות, וגם להתעלם ולהמשיך זה לא יכולה. פשוט אי אפשר להתעלם מהם. התחלתי לעשות מה שאני חושבת לנכון, כי אם אני לא עושה את זה, אז אף אחד לא יעשה את זה. כמעט כל יום פונים אליי ומבקשים עזרה. יש אנשים שפשוט נמאס להם מהכלב ורוצים פשוט להתפטר ממנו. בדרך כלל בחופש הגדול, פשוט אחרי שהחופש נגמר, אנשים מתחילים להתפטר מהכלבים, כי זהו, הם מביאים אותם לחודשיים, משחקים איתם, כאילו זה צעצוע לילד, ואחרי שהילד חוזר לבית ספר, אז זהו, אין מה לעשות עם הכלב. או שהם זורקים אותו במקרה הרע, או במקרה היותר טוב הם פונים אליי, או אתם חושבים שהם לא מרגישים, שפשוט הם חפץ. זה גם ייאוש וגם כעס, כי פשוט אנשים לא לוקחים אחריות. הם רוצים פשוט לזרוק את הכל על הגב שלך ותתמודדי עם זה. הם חושבים שאת חייבת. כאילו אומרים לך, אם את לא לוקחת, אז אנחנו זורקים. כאילו שהם עושים לך טובה. זה מאוד מלחיץ, אבל בסופו של דבר את חושבת על אותם בעלי חיים שמשלמים את המחיר הכי כבד. כאילו, זה החיים שלהם, זה חיים או מוות. כאילו, אם אני מתעלמת, אז הם מתים. וואי, בא לי לבכות. לא, פשוט כואב לה. השנה עד עכשיו זאת הכלבה 39 שהצלנו. קרמבו, בוא קטנצ'יק. אני משמשת בית אומנה, בוא נאמר שעברו אצלנו בבית 30 כלבים, כלבי אומנה, ואז שאלו אותי אם אני מוכנה לקחת את קרמבו לאומנה, והסכמתי. זה הכל התחיל בעצם בצל הכלבה שלנו, שאני לא כל כך רציתי לאמץ אותה, אבל הבת שלי רצתה כלב ליום הולדת. ואני אמרתי לה, בשום פנים ואופן אני לא מוכנה להכניס כלב הביתה. ואוהד היה ביום אימות של אבות הבשן והביא מהכלבייה של ז'אנט כלבה שהייתה במצב מאוד קשה. ואחרי שהצהרתי שהיא לא נכנסת הביתה ואין שיער בבית ולא רוצה ריח בבית, בסופו של דבר התאהבתי בה אנושות. עברתי מהפך מאוד גדול של מישהו שמאוד מפחד למישהו שלוחם למענם. אני גם פחדתי מכלבים מאוד. הייתי מטפסת על כל דבר שרק אפשרי מכלב הכי קטן. אבל החלטתי לפתוח את העיניים ולהסתכל, להסתכל על הפחד. פשוט להסתכל, מאוד קשה לי. זה לא פשוט, אני רוצה גם רק לעשות עוגות יפות ולעבוד בעיצוב ואומנות כמו שאני אוהבת. כי להתעסק עם כאב זה לא פשוט בכלל. ראיתי תמיד רק סביבי את מה שקשור אליי, מה שקשור למשפחה שלי, ופתאום אני רואה הרבה דברים שקשורים במישהו שהוא חסר ישע, מישהו שבאמת לא יכול לדאוג לעצמו, שאם לא נעזור לו הוא לא יוכל לעשות את זה לבד. קרמבו, הוא עושה לי בית ספר קרמבו. אוי, יפה, משהו. אוקיי.
לרשום אזור תעשייה שפרעם, כן, מה שכן, מה שבאזור שם. מה יש בשפרעם? וואי, מה אין, מה יש, מה יש. זוועות. אי אפשר לתאר, זה כלבים, בוא נגיד, שעברו כל רע בעולם. אפילו אגיד, לא אגיד עכשיו, דברים קשים. הוצאנו משם הכלב פעם שהתעללו בו בצורה, לא אגיד את המילה, אבל מי שיבין יבין, ממש עד כדי כך שלצערי אחרי שלקחנו אותו. יש מקרים שאי אפשר, אי אפשר לזכר בהם, וזה קשה. אף אחד לא מתעניין, אף אחד שום כלום. כלבים מתים וסובלים והולכים להם בשקט בלי שאף אחד מנסה אפילו לברר, לחקור מי עשה את זה בכלל ואיך ממשיכים משם. אנחנו רק איכשהו יודעים על המקרים וסובלים גם את הסבל שלהם וממשיכים עם זה. כלב של בית שיורעל כי השכינה לא אוהבת את הבעלים. עוד אחד בבית ג'אן שיורעל גם. זה באבלין. זה לא אמיתי. כלב קשרו אותו ברגליים בתוך מזבלה. לך תדעי כמה זמן לקח לו למות שם. בגיל 18 אני נבחרתי להיות הכלה, איכשהו האישה של בעלי, מבחינת צבע העיניים שלי, כי הם כחולות. כי הם רצו את האחות שלי, אבל יצא שיש לה עיניים בצבע אחר שלא מתאים לגזע שהם רוצים להביא לעולם. אלה לא היה לי את הזכות לבחור. מה שאני עושה עכשיו, גם אני עושה בסוד. כל מה שאני עושה, הולכת להציל בעלי חיים, אני לא מיידע את כולם, שאני יאללה עכשיו בו במקום הזה. אם כולם ידעו על זה, בטח יחטפו תקף לב מהמחשבה על זה שאני עושה את זה בכלל. קרובי משפחה שלי כולם, כולם. חוץ מהילדים שלי, אף אחד לא יודע מה אני עושה בכלל. אני מצילה בעלי חיים בדרך שלי, הכל כמעט בסוד, כי זה לא ישתמע טוב במגזר, לא ישתמע בכלל בקרבת המשפחה הקרובה שלי. לא יבינו את זה. מעלש, מרחבה. כיף אלחל, של אכבר. بيمش قالوا لي في مسلخ هاي مسلخ شفعان وين هذا المحل مش عارفين لقدام حدا بيعرف المسلخ تبعك بالمسلخ تبع شفعان وين بيذبحوا كل هاي الشغلات المسلخ لا شو بتسموه انتو لقدام بعد اه طيب بسدر شكرا انا قلت التميله وكؤاب لي מסלח זה כמו, כאילו, מילה בערבית, כמו שאומרים, הורגים את החיה וגם מתעללים בה. זה המשמעות של הדבר. אני חושבת שזה המקום, היא אמרה לי, מוגדר, זה המקום. Thank you.
כל כך. אוי, אוי, אל תפחדי. אוי, איזה מאמה. אוי, משהו. זה בן? מתוק. איזה חמוד אתה, איפה? מה יש לנו פה? כמה נקבות, אני חושבת, עוד נקבה. שכן הם נפלו לידיים של בחור שכנראה לא אגיד אוהב כלבים, אלא שיש לו קצת חמלה בו ושם. אני לא חתה אם בדשש אולדה. אגיד. היו אצל מישהו, לא זרוקים. היו אצל מישהו, נפטרה את האימא, אולי בלידה. וזרקו אותם פה בקרטון, לקחתו אותם, נפטרתי אותם. אני מיוחד פה שאני כל דבר, חיות, הנה, הביא לי עץ, בוא. חולי, נתנתי לו 3 זריקות מאתמול לחום וזה דלקת, ועכשיו הוא אוכל. לכל דבר רחמנות, אפילו לא יודע למי, הוא נכנס אליי. ישר. חיות, מה שיש בעולם, יש לי לב בשבילו. ובעיקר ילד אחד שפשוט בועט בהם והוא בעט בחתולה בהיריון. אני יצאתי מהאוטו וכעסתי עליו ונראה לי שהוא קצת נבהל. אני הייתי בצד, אפשר להגיד אפילו די שותק, כי הייתי מאוד ביישנית ולא העזתי ככה, בטח שלא להגיד דברים ככה שאנשים לא אוהבים לשמוע. החתולה פה, האמא, היו לה 6 גורים. בבקשה. נתחיל מזה שראיתי פה חתול קטן, קשור עם חבל לצוואר. הצלחתי לתפוס אותו ולפתוח לו את החבל. הוא ברח ובאתי למחרת לתפוס אותו, ולדאבוני מצאתי אותו מת. ובאתי החלטה שאני פשוט אעזור פה לחתולים. מתחילה את הלימודים שלי, שזה חלום הילדות שלי, רפואה וטרינרית, ושזה פשוט הדרך הכי יעילה בשבילי לעזור לכמה שיותר בעלי חיים. מה יש לו אותי? לא יודעת, באמת אני חשבתי על זה, אבל אמרתי לעצמי, יכול להיות שהרבה בעלי חיים פשוט לא יהיה להם סיכוי בתקופה הזאת, אבל אחרי שאני אסיים, אני... וואי, למה אמרת לי? פשוט זה קשה, אני באמת... זה קשה לי, אבל אני יודעת שאחרי שאני מסיימת, אני אוכל לעזור להרבה יותר בעלי חיים. יש עוד וטרינרי דרוזית בארץ? לא. כשהגעתי לראיון אמרו לי שאני הראשונה שנרשמת לווטרינריה שם. אבא היחיד שידע את זה, שידע שאני הולכת לראיון, כאילו, אז פשוט לא סיפרתי לאף אחד חוץ ממנו. ואמרתי לו, כאילו, אבא התקבלתי, וכשאני אבוא הביתה אני אגיד לך למה. אז כשהגעתי פשוט אמרתי לו, הבת שלך, הבת...
הבת הקטנה שלך הולכת להיות הווטרינרית הראשונה בישראל, והוא התחיל לבכות, וזה פשוט, זה כל מה, כאילו, זה שווה הכל, כאילו כל הדרך הארוכה שעברתי, כל הקשיים. אבא שלי תמיד, מאז שהייתי ילדה קטנה, הוא תמיד אמר לי שאני בן אדם טוב, כי אני עוזרת לחיות, וזה נתן לי את הכוח לעזור לעוד בעלי חיים. לא התחתנתי בגללה, התגרשתי. למה? כי היא לא רוצה בעלי חיים, ואני לא רוצה בעלי חיים. אף בן אדם לא יכול להגיע לאחוז אחד של הדבר היקר הזה, שקוראים לו כלב. כאילו, הוא מתעקש להשאיר אחד, ואני...